שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית. בהחלט, למה לא? בואי בבקשה. איזה מצחיקת, נשבי. אני מצטער, ג'ורג'יה לא יכולה להחמיץ משדר. אז אנחנו פה עם התחזית ל-18 ביולי 2016, ירח בגדי, נכון ג'ורג'יה, ב-150 לוונוס בבוקר, ומה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שבבוקר יום שני אנחנו יכולים להרגיש כאילו אנחנו דואגים לכולם, אבל בסוף נשארים ריקים בעצמנו. זה אומר שאנחנו צריכים לשים לב איפה אנחנו שמים את עצמנו בסדר עדיפויות. זה אומר שאנחנו צריכים להבין שאם אנחנו רוצים להמשיך ולתת לאנשים לאורך שנים, ולהיות מאושרים, מסופקים ובריאים בעצמנו, אנחנו צריכים גם לספק את מה שחשוב לנו, ומה שאנחנו צריכים ואנחנו רוצים. אז לא לנסות לדאוג ליותר מדי אנשים ובסוף להישאר עם כלום ביד, אלא להתמקד במה שחשוב ביום שני בבוקר. במשושל לנפטון בערב, ערב מאוד רגיש במובן הטוב של המילה, ערב ארטיסטי, ערב רוחני, ערב שבו אנחנו יכולים להתחבר למוזות העליונות, אז כל פרויקט אומנותי הוא נהדר, אבל גם הירח נצמד לפלוטו בלילה, ולכן יש פה גם עניין של דרמה ואינטנסיביות, ודברים שעולים מן המעמקים אל פני השטח. עכשיו, זה יכול להיות טוב וזה יכול להיות לא טוב. זה יכול להיות טוב אם אנחנו עושים את החוויות האינטנסיביות האלה למשהו מהנה, למשהו מקרב, למשהו אינטימי, עם אנשים שאנחנו אוהבים בחיים שלנו. זה יכול להיות רע אם אנחנו נותנים לדברים פחות נעימים לעלות למעלה, וזה בסדר, אבל מוציאים אותם בצורה וולקנית החוצה, בצורה לא פרופורציונלית, בצורה כועסת מדי, בצורה שלא מסתכלת על זה שלאורך זמן אנחנו רוצים להיות מאושרים ביחד, אנחנו רוצים שיהיה לנו חיים יותר נעימים ביחד, וכרגע מתרכזת רק בזה שאנחנו כועסים או נעלבים או וכדומה, אוקיי? אז גם אם אנחנו היום מוציאים דברים מן המעמקים וככה מנקים קצת מן הסחלה שיושב לנו בפנים, אנחנו צריכים לעשות את זה תוך התמקדות בעובדה שבסך הכל אנחנו רוצים לנקות את הבית כדי שיהיה נעים לכולנו לחיות בו ביחד. עדיין משולש מים גדול בשמיים, פחות או יותר היום האחרון שלו, הרבה מאוד רגש באוויר, הרבה מאוד רגש בפנים, רגש שאנחנו יכולים להשתמש בו כדי לשנות דברים בחיינו, לרפות אותם ולהמשיך קדימה. סרס, וזה מעניין, הכוכב שאחראי על הטבע, אילת התבועה והפריון, נכנס למזל שור. ומעכשיו יש לתחושה שאנחנו, נכון, אני צודקת, שאנחנו ניתן לטבע, אנחנו יכולים לראות תהליכים עולמיים, כן, זה חתולים, ג'ורג'יה, שאנחנו נראה תהליכים עולמיים של נתינה יותר אחראית לטבע, הן מבחינת הדאגה שלנו למינים שנכחדים, הן מבחינת הדאגה שלנו לנזקים שאנחנו עושים לטבע, אנחנו עולים שלב מבחינת האחריות שלנו כלפי היקום, ובסך הכל זה דבר טוב. זה רק חתולים, לא להתעצבן, לא להתעצבן. טוב. אני אעזוב אתכם, ואני הולך להפריד בין ג'ורג'יה לבין החתול, מעבר השני של הראי. שיהיה לנו יום מאוד כיפי, תודה רבה שהקשבתם. להתראות. די, ג'ורג'יה.